אני שמחה לפתוח את יום הבחירות בקמפוס קריית שרת. הגברת תמר זנדברג ממפלגת מרצ. הגברת זנדברג היא פעילה חברתית, חברת מועצת העיר תל אביב, יושבת ראש סיעת האופוזיציה בנעמת, ובעבר עמדה בראש הוועדה העירונית לקידום מעמד האישה. אני רוצה להתחיל להזמין אתכם להצטרף למאבק ציבורי, מאבק האחיות. יש לנו כאן בחוץ בדוכן שלנו את הצמיד הלבן הזה. זה צמיד שאנחנו מחלקים בתקופת הבחירות הזו בתור הזדהות עם מאבק האחיות. וגם אם תלמדו השכלה גבוהה באוניברסיטה, וגם אם תקבלו קצת עזרה מההורים, וגם אם אתם נמצאים וגרים במקום הנכון, שזה במרכז הארץ, אין לכם הרבה סיכוי להתבסס כלכלית במדינת ישראל. ולמה? כמו שהיינו צועקים בהפגנות, זו לא טעות, זו מדיניות. זה קורה ככה בגלל שמדיניות הממשלה מובילה יותר ויותר לקחת את הכסף מאיתנו, מהעניים ומעמד הביניים, ולתת אותו לעשירים. זו מדיניות הממשלה, אז אם אתם חושבים שהיא צודקת, כדאי לכם להמשיך ולהצביע לה. אבל אם אתם חושבים שלא, אני ממליצה לכם להצביע לתפיסת עולם נגדית. ותפיסת העולם הנגדית לימין היא תפיסת עולם של השמאל.